חתונה ממוגנת. אייל ואפרת, היא מבאר שבע, הוא מאופקים, היו אמורים להתחתן הערב בנתיבות עם יותר מ-500 מוזמנים. אבל המבצע בעזה קלקל להם את התוכניות והשבית את השמחה. כתבתו של איציק זוארץ. הודענו שבטלפונים כמובן, בבכי, ביגון גדול, אבל אין מה לעשות, זה אמור לקרות. בתסריט הכי גרוע שלהם לא חשבו אייל ואפרת, שיאלצו לבטל את החתונה הגדולה שעבדו עליה במשך שנה ולהתחתן בבית באופקים. חלמנו על אולם כמו שכל זוג תאיר שרוצה להתחתן בזמן שלו, ולצערנו אנחנו תחת התקפות של החמאס ואנחנו נמצאים כאן עכשיו. עד אתמול אחר הצהריים ההתרגשות הייתה בשיאה. אפרת חיכתה ליום הכי חשוב בחיים שלה, יום שכל קלה מצפה לו, ואז שמעה אפרת על חיסולו של מנהיג החמאס, והבינה שהחתונה כמו שחלמה עליה כבר לא תקרה. הכל ממש נדחה, כאילו לא במצופה ולא המון בסה, הרבה בכי, הרבה דמעות, אבל הכל לטובה. את החתונה הגדולה שאליה הוזמנו יותר מ-500 אורחים, הם החליפו באירוע מצומצם שהגיעו אליו בעיקר בני משפחה. חיכינו כל כך הרבה זמן לעשות את זה, אנחנו ביחד 4 שנים רוצים לעשות את הדבר הכי נכון שאפשר. ועכשיו זה הזמן, עכשיו זה שלנו, זה היום שלנו. אז אם זה ככה קרה, אז כנראה שככה זה צריך לקרות. אייל ואפרת עכשיו כבר נשואים, על חלום המסיבה הגדולה הם לא יבטאו, בינתיים. הם רק רוצים שהירי לעבר הדרום ייפסק. יכולים להקריב, העיקר שיהיה פה שקט. כן. זה יותר חשוב.